אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינת ישראל. ב-1975, בהיותי בן 22, 23, אבי נפטר, ובשבעה באו אורחים, ואני מסקרנותי התחלתי לחטט בכל מיני מסמכים, תמונות שראיתי. הסתכלתי, פותח מגירה אחת, וראיתי עיתון ישן, מקופל לגודל של 2 עד 3 סנטימטר, דווקא קטן מאוד. אני פותח אותו בעדינות, הוא היה ממש ישן, ובפנים גיליתי 2 דפים שכתובים ביידיש, כבר די צהובים כאלה, והדבר הטבעי, ניגשתי לאמא שלי ושאלתי, אמא, מה זה? שהיא ראתה את זה, היא לא כעסה, אבל היא הביעה מין זעם כזה, מאיפה מצאת את זה? למה פתחת את זה? תביא לי את זה, אתה לא צריך להסתכל על זה. נדהמתי, לא קישרתי את זה למשהו, לא ידעתי מה זה. אבל כשנגמרה שבעה, התחלתי לשאול אותה, אז היא אמרה לי, זה היה מאמא שלי, והיא לא סיפרה לי. אמרתי לה, מאיפה? לא, זה לא חשוב, זה לא משנה. ואמרתי, טוב, מה כתוב שם? לא עכשיו, לא עכשיו, וכל מה דחתה אותי והיא לא הייתה מוכנה. אז שאלתי את אמא, את אבא, שאלתי, הייתם בשואה? כן, היינו פה, התחבאנו באיזה מקום, איזה גוי פולני החביא אותנו, וזה כל מה שידעתי על ההורים שלי. אוקיי, אז הם עברו את זה בקלות, ומבחינתי זה היה בסדר גמור. וזה מה שידעתי. וכשגיליתי את המכתב הזה, אמרתי, לא, יש פה משהו מסתתר מאחורי זה, אני חייב לתחקר. והתחלתי לשאול את השאלות, בדרך כלל לא הייתה מוכנה לענות לי. רק בשנת 1988, הייתה מהפכה בפולין. זאת היה הגוש הקומוניסטי, מסך הברזל. לך ולנס עלה לשלטון, ונתן אישור לישראלים לבוא לבקר בפולין. נסעתי לפולין, ביקשתי מאמא, בואי תבוא איתי, בואי תראי לי איך היה. אני לא חוזרת לפולין, פולין בשבילי זה מקום ארור, אני לא אסע לשם יותר. אז נסעתי לבד ונסעתי לחפש. מה לחפש לא ידעתי, שאלתי אותה, תגידי לי איפה גרת? היא נתנה לי את הכתובת. איזו קומה נתנה לי את הקומה. איפה התחבאת, מי החביא אותך, מי זה הבן אדם? אז היא אמרה לי שקוראים לו אדוארד קונרסקי, והיא אמרה לי, כדרך אגב, אם לא תמצא את אדוארד, זה שהציל אותה, לפחות תנסה למצוא את התינוק שנולד לו חודש אחרי שאנחנו השתחררנו ממנו. אז אני ככה הגעתי לכפר, והתחלתי מבית לבית, דפקתי בדלתות, חלק טרקו את הדלתות והעיפו אותי ממש. וכל אחד אמר לי, קונרסקי שם, קונרסקי שם, והגעתי אולי איזה 10 בתים, 15 בתים כאלה. בסוף הדבר, דפקתי באיזה דלת אחת, ואז פותח לי בחור צעיר את הדלת, והוא שואל, מי אתם? אמרתי לו, קונרסקי? שאלתי אותו, אז הוא אומר לי, כן, אני קונרסקי. ומי אתה? אמרתי, רגע, אתה לשק? ולשק זה אותו תינוק שאמא שלי ביקשה ממני, שאני אחפש אותו, שהוא נולד חודש אחרי שהם השתחררו. אז הוא אומר, כן, אבל אז אמרתי לו, אני הופמן מישראל. וישר הוא אומר לי, אז אתה הופמן? אז אתה מכיר את שטרנברג? אתה מכיר את שלזינגר? אתה מכיר את יוריסטה? אמרתי, בוודאי, אלה אנשים שהיו אצלכם פה בבית. אז הוא הסתכל החוצה שמאלה וימינה, אני מזכיר לכם את אותה תקופה קומוניסטית, היה פחד אדיר להסתובב ברחובות. הוא הכניס אותנו פנימה הביתה, ואני שואל אותו,
איפה אבא שלך? אז הוא אומר, הוא פה מאחוריי. ואני מסתכל, רואה איש מבוגר, מבוגר מאוד. הוא אומר לי, הבן לשק, הוא אומר, אני ניגש עכשיו לאבא שלי ואני אספר לו מי אתה. תראה, הוא יפקה, אל תתרגש כל כך, אבל רק שתבין גם שהוא חולה כי הוא קיבל חצי גוף, קיבל מין שיתוק כזה וקשה לו מאוד לדבר. הוא קם, הוא סיפר לו, הוא קם אליי ככה, והוא אומר, הופמן, תבואי אויצ'ה, אבא שלך, ביבו, הוא היה גיבור. הוא דיבר על אבא שלי. המזל ששיחק לי פה גם, שברגע שדפקתי בדלת, הוא פתח לי אותה. אם הייתי בא שעה יותר מאוחר, לא הייתי מוצא אותם. למה? מכיוון שהוא חלה, הוא קיבל את החצי גוף שיתוק, יש לו 7 ילדים, כל יום בשבוע היה מישהו אחר בא לטפל בו בשעת הצהריים, לרחות אותו, לתת לו אוכל וכו'. ואני הגעתי בדיוק ביום שאותו לשק, אותו תינוק שאמא שלי ביקשה ממני שאני אחפש אותו, הוא היה בדיוק באותה שעה. שאלתי אותו, ממתי אתה מכיר את הסיפור הזה? אז הוא אומר, אתה לא תאמין. כל השנים אבא שלי הסתיר לי ולא סיפר לי את הסיפור. איך שהוא חלה והוא הרגיש שהוא מאבד את האפשרות של הדיבור שלו, רק הוא סיפר את זה אך ורק לי. אני בתור הבן הבכור שלו, הוא סיפר את זה לי ולאף אחד אחר מהאחים והאחיות שלי לא. אז כאילו התמזל מזלי שאני באתי באותה שנייה, באותו רגע כאילו, שהוא היה גם, וזה מה שאמא שגם בקשת, אם לא תמצא את עדק, לפחות תמצא את לשק, את התינוק הזה. שניהם נולדו בעיר צ'נסטחוב בפולין. המשפחה של אמא שלי, משפחת דיוריסטה, גרה באזור של הגטו הגדול, שנהיה אחר כך. זה רחוב מאוד מרכזי בעיר, צ'נסטחוב. היה לו מפעל ממתקים, סוכריות, שוקולדים, מרמלדות. מפעל די ידוע בפולין, והמשפחה עבדה שם. הייתה משפחה מאוד עמידה. הם גרו גם ברחוב הכי מרכזי של צ'נסטחוב. ההצלחה הגדולה שלהם הייתה בגלל שצ'נסטחוב היא עיר מאוד קתולית, מאוד דתית, ויש שם כנסייה מאוד מפורסמת ידועה ביאסנגורה היא נקראת, שם יש את המדונה השחורה, והפולנים עולים כל שנה, לאורך כל השנה, עושים עליית רגל למדונה השחורה, לכנסייה הזאת. ובשביל להגיע לכנסייה הזאת הם צריכים לתת מנחה או תודות, אז הם נותנים ממתקים. את הממתקים האלה הם קונים מהסבא שלי, מהבית חרושת. הפרנסה שלו הייתה מאוד מאוד גדולה מאותם גויים שבאו לתת את המנחה בכנסייה, אח של אמא שלי. הם היו 7 ילדים בבית. לבן הבכור קראו אברהם, לבן השני קראו יצחק, ולבן השלישי קראו יעקב. לאבא שלי, אמא שלו נפטרה שהוא היה ילד צעיר, ואבא שלו התחתן עם הדודה, עם אחות של אבא, ונולדו להם אחר כך עוד 2 בנות. היה לסבא מצד האבא, היה להם מפעל נגריה גדולה מאוד לייצור רהיטים למגורים. ובנוסף הייתה להם חנות בשדרה הראשית לממכר הרהיטים הזה. אבא ואמא שלי הכירו בגנון, ויש לי תמונה שלהם יושבים כילדים קטנים, בני 4, 3, אמא ואבא עם עוד קבוצה של ילדים. כך הם הכירו והם היו חברי ילדות בבית ספר, בלימודים, ולאורך התקופה עד שפרצה המלחמה. וכשפרצה המלחמה בתוך הגטו, הם החליטו גם להתחתן. רואים בתמונה גם שהחיים שלהם היו יחסית בסדר, כי אתה רואה על השולחן בתמונה יין, יינות וצלחות, כנראה היה להם גם אוכל טוב שם. בתמונה זה נראה מאוד יפה, תמונה עם כל המשפחה בתוך הבית שלהם. הגרמנים הגיעו לעיר צ'נסטחוב מיד ביום השלישי, ב-3 בספטמבר, פולין נכבשה והגיעו לעיר וכבשו את העיר. איך שנכבשה העיר, הדבר הראשון שהם עשו, הבדלה בין יהודים לבין פולנים. זה התבטא בזה שנתנו ליהודים, שמו להם פה סרט,
לבן עם מגן דוד, שיזהו הם יהודים. לא עשו שום גטו, שום דבר, התנועה הייתה חופשית לחלוטין, התעסוקה הייתה חופשייה לחלוטין, רק הזיהוי הזה של הפס הלבן עם המגן דוד. אחרי שהם קיבלו את הטלאי להבדיל בין יהודים לפולנים, בין היתר הם עשו מעשה על מנת להשפיל את היהודים. מינו את אחת הפועלות שהייתה אורזת את הסוכריות, איך אמא שעושה ככה, הייתה אורזת את הסוכריות, את הממתקים, מינו אותה בתור מנהלת המפעל, ואת הסבא, את מנהל המפעל, את מוישה אוריסטה, מינו במקומה, והם באו לפקח, לראות אם אכן באמת הוא זה שיושב ועוטף את הסוכריות. זה הייתה אחת מהדרכים שלהם לעשות השפלה ליהודים. זה היה בספטמבר 39, באפריל, חצי שנה אחרי זה, אפריל 40, הם כבר התחילו לעבוד יותר קשה, הגרמנים לעבוד, והם עשו כבר את הגטו הגדול, הם סגרו את כל המתחם של האזור של הרוב היהודי, ומשפחה של סבא שלי מצד אבא, המשפחה של אבא שלי הייתה מחוץ לגטו. ועוד היו הרבה יהודים שהם היו מחוץ לגטו, אבל לאט לאט התחילו להכניס, מאפריל התחילו להכניס משפחות שהיו מחוץ לגטו אל תוך הגטו. והבתים התרוקנו מיהודים מחוץ לגטו. וכמובן הגרמנים ניצלו את כוחם של היהודים לעבודה. אבא שלי התנדב לעבוד בגלל שהוא נגר, אז הם שאלו מי כאן יודע לעבוד עם רהיטים, אז אבא שלי התנדב ואמר אני. התפקיד שלו היה לקחת את כל הרהיטים מהבתים העזובים ולאחסן אותם במחסן רהיטים שנמצא דרך אגב, בתוך הגטו הגדול, באזור של הגטו הגדול, זה אנגרים כאלה, זה מבנים כאלה, ששם יחסנו את הרהיטים, את התמונות, את כל החפצים שהיו בבתים. אבא שלי עם סוס ועגלה, זה היה התפקיד שלו, כמו אלטזכן לוקח דברים ומעמיס אותם לתוך המחסן. וככה הם התנהלו בגטו, והמשפחה של אבא, אז עברו לגטו הגדול, הם באו לגור יחד במשפחה של אמא שלי. הם עדיין לא היו נשואים, אבל הם היו חברי ילדות כבר, הם היו. יום אחד נכנס בחור צעיר, לבוש במדים של גרמני, נכנס במפתיע ככה למפעל שלהם, וסבא שלי נהיה חיוור כסיד מרוב בעלה, מה פתאום גרמני נכנס אלינו, אף פעם זה לא קרה, אמנם היה גטו, הכל נכון, אבל לתוך המפעל אף אחד לא נכנס, הוא פחד שיעצרו אותו, כי כבר עצרו אותו פעם אחת. ואז הבחור הצעיר לבוש במדים אומר, אל תפחדו, זה אני יוזק. עכשיו, הוא אמר את זה גם ביידיש. מה מסתבר? שזה היה בן דוד של אמא שלי, בן דוד צעיר, היה בחור בן 17, שאיך שהתחילה המלחמה והגרמנים סגרו את הגטו, הוא נמלט מהגטו הזה, ונמלט לכיוון ורשה. בוורשה הוא הצטרף למחתרת הפולנית שהייתה בוורשה, והוא הכיר שם בחורה והוא התיידד איתה, פולניה, והוא גר איתה יחד. כך הוא עבר את המלחמה. אבל כשהתחילו המשלוחים לאושוויץ ולטרבלינקה, הוא שמע את זה, והוא אמר, אני חייב לבוא להודיע את זה למשפחה שלי, שיעשו את כל המאמצים איכשהו לברוח ולהינצל. ואז הוא באמת הגיע לאזור צ'נסלחוב, ולפני שהוא הגיע לעיר, הוא תפס חייל גרמני, דקר אותו, לקח את המדים שלו, לבוש מדים של קצין גרמני, עובר את הפתח של הגטו, והולך עם ביטחון מלא ונכנס, הגיע לבית המגורים של הסבא וסבתא, נכנס למפעל, ומספר את הסיפור. רבותיי, עומדת להיות פה השפדה, הולכים לשלוח אתכם למשרפות, הולכים להרוג אתכם. אני מבקש, תעשו את כל המאמצים לברוח מה שאתם יכולים. נתן להם נשיקה, ורץ חזרה וברח, ועזב. הסבא שלי, הוא צחק. הוא אומר, איזה שטות הוא מדבר, מה זה? הם שורפים אנשים, רכבות, שולחים לטרבלינקה, לאושוויץ, מה זה הדבר? הם בכלל לא היו מודעים לדברים האלה. הם היו במפעל הסוכריות שלהם והשוקולדים. הסבא שלי, נפל לו האסימון, אולי באמת משהו קורה, לאור כל מה שקורה בגטו, כל הרציחות והיריות שקורה בגטו, אולי באמת משהו קורה עם זה, אולי כדאי להאמין ליוזק, בואו נתחיל לעשות משהו.
כי הוא צחק עליו נורא, הוא לא האמין לו בהתחלה. אז אח של אמא שלי, ליאון, אמר לאבא שלו, לסבא שלי, תקשיב, אנחנו חייבים לעשות משהו, בוא נמכור את הרכוש. סבא שלי החליט למכור, מכיוון שהוא היה מקושר מאוד עם הפולנים, הוא מכר להם את כל רכושו, את כל המפעל, את כל טבעות הזהב והגילים, הוא לקח מכל המשפחה, התיך אותם ל5 מטילי זהב, ואת הכסף, הזלוטים שהוא קיבל, הוא החליף אותם לדולרים ירוקים, שם אותם בשני צנצנות, מגולגלים, כמויות אדירות של דולרים, גלגל אותם לתוך צנצנות, 2, ואת המטילי זהב הוא שם בצנצנת שלישית. הלך והחביא אותם באיזה מרתף, מתחת לאיזה מבנה, מתחת לאדמה, הוא סימן 3 קווים על הקיר, ואמר לדוד שלי, לאח של אמא, לכשיהיה לכם צורך, תדעו שיש לכם כסף וזהב במקום זה וזה, יש שם סימנים על הקיר, כשתצטרכו, אולי זה יעזור לכם. יום לפני המשלוח לטרבלינקה, אבא שלי קיבל הודעה יחד עם עוד 10 עובדים שהם עבדו כמובילי הרהיטים, מנהל המחסן, מנהל האנגר, הוא היה פולני. תדעו לכם שמחר אמורה להיות אקציה להשמדה. אז אני מאשר לכם לקחת מישהו אחד מקרובי המשפחה שלכם, ותוכלו להחביא אותם פה בין הרהיטים שנמצאים במחסנים האלה. ואבא שלי, כמו ילד טוב, רץ מהר, לקח את אשתו, את אמא שלי. אמא שלי רצה איתו, התחבא בין הארגזים, וירד הלילה, והתחילו לשמוע קולות של בכי של ילדים בין הרהיטים, ומסתבר שהיו עוד עובדים כמו אבא שלי שלקחו לא בן אדם אחד, לקחו 2 ו3, לקחו גם ילדים קטנים. וזה היה אחד הדברים שאבא שלי התייסר עד סוף חייו. איך הם לקחו 2, 3 ואני לקחתי רק אותך, את אמא שלי, ולא לקחתי גם את 2 החיות הקטנות שלי, כי למחרת הם נשלחו זהו, נשלחו לטרבלינקה. וזה קטעים שאני זוכר, את אבא שלי כל כך היה עצוב בקטע הזה בבית, שאני לא הבנתי אז בזמנו שהוא לא לקח אותם, אבל בדיעבד אני יודע לקשר שזה מה שהוא תמיד אמר. ואמא סיפרה לי את הסיפור שאבא שלך מאוד התייסר ומאוד כאב עד הרגע האחרון, איך לא לקחתי את 2 החיות הקטנות שלי גם כן. ב-22 לספטמבר 42, ערב יום כיפור, היהודים לא הורשו להסתובב ברחובות, בגטאות, אמרו להם, אתם יכולים להתפלל בחצרות של הבתים שלכם, זה בסדר. אז סגרו להם את השערים של הכניסה לבתים, חזרו הביתה אחרי התפילה, התחילו את הצום, 12 בלילה, רמקולים צועקים, הראוס, החוצה, פרוז'קטורים, תאורה לא הייתה ברחובות כל התקופת הגטו הגדול, תאורת לילה לא הייתה בכלל, היה חשכה לחלוטין. והוציאו את כל האנשים לכיכר הגדולה, ועשו שם את הסלקציה. הידועה, ימין ושמאל, ואת החבר'ה הצעירים שמו צד אחד, את המבוגרים ואת האלה שלא ראויים לעבודה, צד שני, והובילו 6,000, 7,000 איש, הלכו ברגל לתחנת הרכבת, נתנו להם שם הזדמנות לכתוב מכתבים, והסבתא שלי, רגע לפני עלייתה לרכבת, ראתה את הבן שלה, את אח של אמא שלי, כתבה מכתב של 2 דפים, ומסרה את זה לבן שלה, לאח של אמא שלי, לדוד. בתי האהובה והנאמנה ובני ולדק האהוב, אני נוסעת מכאן, יישארו חזקים ובריאים, מקווה שנשמח שוב ביחד, אם כי איננו יודעים מתי אנחנו נהיה יחד. בתקווה ילדיי היקרים, חבל לי מאוד שאנחנו לא איתכם יחד. אני שמחה ומאושרת ומבקשת מהאל האהוב שלנו, שאנו, ההורים, נזכה באושר לפגוש את כל ילדינו היקרים ולשמוח איתם יחד. כאשר אוכל לכתוב עוד, אכתוב מיד. יישארו בריאים וחזקים. אמא שלי
עד יום מותה, תמיד שאלה, כמעט כל ערב יום כיפור, הייתה שואלת אותי, אני לא מבינה איך אימא שלה התכוונה, איך היא הצליחה לעלות לרכבת, היא הייתה אישה כזו קטנה, הרי אין מדרגות, זה רכבות של בשר, היא אמרה לי ככה, זה רכבות של תעשייה, זה לא רכבת של נוסעים רגילה, היא הייתה כזו קטנה, איך היא עלתה? בטח דחפו אותה, וזה כאב לה, וזה מה שהיא... והדבר הכי כואב, היא אמרה לי, שאבא לקח אותי, אבא שלך, היא התכוונה לאבא שלך, שאבא לקח אותי להחביא אותי במחסן הרהיטים, לא הספקתי אפילו להיפרד מאמא ואבא שלי ומהאחים שלי, שכולם שלחו אותם לטרבלינקה, ואני נשארתי חיה ולא נפרדתי מהם. זה גם כן נקודה קשה לה הייתה מאוד. בגטו הקטן, תפקידם היה לעבוד במפעל שנקרא הסאג, שהוא היה מחוץ לגטו כמובן, הוא היה במרחק של איזה 3-4 קילומטר, אולי יותר, מהגטו. אבא שלי המשיך את העבודה שלו בפינוי הבתים, גם מהגטו הקטן, מהגטו הגדול, כי כבר לא נשארו יהודים, הוא היה מוביל את הרהיטים, זה היה תפקידו, גומר את העבודה בערב, היה נכנס לגטו הקטן, מצטרף למשפחה. הם עבדו בהסאג, כל יום היו קמים ב-5 בבוקר, עושים מסדר בוקר בשלושת הרחובות האלה, ומתחילים את הצעידה בחמישיות, צועדים לכיוון הסאג, כמובן עם כלבים בצדדים, עם גרמנים עם שוט, שהיו כל הזמן מצליפים בהם, תתקדמו יותר מהר לכיוון הסאג. שם הם עבדו, הסאג זה היה מפעל לייצור תחמושת, או לשיפוץ יותר נכון של תרמילי תותחים. הם לקחו את התרמילים, אמא שלי הייתה לוקחת מברשת פלדה, מששפת את התוכן הפנימי של התרמילים, ומחדשים. כשהם עבדו בגטו, היו גומרים את העבודה בסביבות 6-7 בערב, אוכל כמעט ולא קיבלו. הם היו מגיעים חזרה לגטו הקטן, שם היה להם מטבח מרכזי, שבמטבח המרכזי אמא שלי הכירה את המחלקת של האוכל, תמיד אמא שלי אמרה לה, תני לי קצת משהו יותר מלמטה ככה, במרק, אולי איזה תפוח אדמה, אז ככה, זה היה הפרוטקציה שהיה לה שמה. וככה הם חיו, והם החליטו ביניהם, פה אנחנו לא נשרוד. הרי זה הסוף שלנו כבר. אנחנו מפה חייבים לברוח. בשביל לברוח מהגטו הקטן הזה, אנחנו חייבים לעשות משהו, והדבר הראשון הוא לקחת את הכסף. אבל איך לוקחים את הכסף? הכסף נמצא באזור של הגטו הקטן, הגדול. אז אמא שלי הייתה רעיון. אני מכירה בחורה, שהייתה הבחורה הכי יפה בגטו שנשאר, בגטו הקטן. הבחורה הזאת, קוראים לה אסתרקה, והיא הייתה המאהבת של מפקד הגטו. מפקד הגטו לקח אותה לניצול חד משמעי, והיא התמסרה לו כי צריכה לחיות. אבל אמא שלי הכירה אותה בתור חברה די טובה שלה, אז היא העלתה רעיון, אני אגש לאסתרקה, ואני אגיד לה, אם היא יכולה לסדר, מכיוון שהיא מכירה, מסתובבת בין הגרמנים, אם היא יכולה לסדר לה איזה קצין, שיהיה מוכן להוביל אותם מחוץ לגטו הקטן אל הגטו הגדול, לקחת את הכסף, והוא יקבל תמורה. הוא יקבל תמורה טובה מאוד. ככה אמא שלי אמרה. אז היא אכן סדרה. קבעו פגישה בכניסה לגטו, אמא שלי ואבא שלי היו יחד, הם לא ידעו מי זה מי הגרמני, אבל הם עמדו וחיכו לשעה, הגיע ואז הגרמני עשה להם סימן, והם התחילו ללכת. הוא אמר להם, אראוס, הוציאו אותם מהגטו הקטן, והם הולכים, אתה צריך להבין גם, הם היו כבר 3 חודשים בעבודות כפייה כאלה בהסאג, עבודה קשה מאוד שם, והם הולכים, והוא הולך אחריהם, כ-30 מטר בערך אחריהם, והם מובילים אותו, אבל הוא הולך עם נשק שלוף. שאלתי, אמא, למה הוא הולך עם נשק? אז הוא אומר, כי אם
מישהו מבחוץ יראה אותו, מה פתאום אתה הולך, אז יגיד שיהיה לו סיבה, הם ברחו ואני מוביל אותם, אני הולך להרוג אותם. זה היה מין כיסוי כזה, והוא הלך אחריהם עם נשק שלוף. הם הובילו אותו באזור הגטו, ואמא שלי אומרת, מוישלה, אתה לא תאמין. הגטו, העיר הייתה כל כך תוססת, כל כך הרבה אנשים היו בגטו הגדול. עכשיו הכל היה שומם לחלוטין, נפש חיה לא מסתובבת שם, בן אדם, כלום. ציוץ של טיפולים הייתי שומעת, ואנחנו הולכים לבד, ושקצין גרמני עם נשק שלוף הולך מאחורינו. הם הגיעו לאזור, ואז הם אמרו, זה כאן. אז הגרמני אומר, אתה תיכנס למרתף, את נשארת איתי פה. למה? כי הוא לקח אותה כבת ערובה, שמה אולי הם יברחו, אז הוא השאיר אותה כבת ערובה. אמא שלי עומדת עם הקצין ומחכה, ואבא שלי נכנס למרתף, רואה את 3 הקווים, חופר מוציא את 3 הצנצנות, את הדולרים המזומנים, הוא החביא בתחתונים בגרביים בכל מיני מקומות, רק את המטילי זהב הוא מוציא, יוצא החוצה, נותן אותה לאמא. אמא שלי לוקחת את המטילי זהב ככה, מגישה לו את היד לקצין הגרמני, והיא אומרת לו, קח כמה שאתה רוצה, מגיע לך. אז הוא מסתכל עליה ולוקח. ואמא שלי אומרת לי ככה, ביידיש, ארגבן הגרויסטים ממזר. מה זאת אומרת? הוא היה ממזר מאוד גדול. שאלתי אותה, מה הוא היה ממזר גדול? הוא לקח רק 2 מתוך 5, אבל את 2 הכי גדולים הוא לקח, כי הם היו בגדלים שונים. ומה קרה אחר כך? יצאנו, המשכנו, הוא החזיר אותנו חזרה לגטו, הכסף אצל אבא, 3 המטילי זהב האחרים היו לו בכיס, החזיר אותנו חזרה לגטו, והמשכנו לעבוד, ותכננו את הבריחה. אחד מהחברים של ההורים, הייתה זוג שלזינגר, דוד שלזינגר, הוא ידע שמנהל העבודה שלו בהסק, במפעל הסק, במפעל התחמוץ, היה מנהל עבודה פולני, הוא שייך למחתרת הפולנית. המחתרת הפולנית הרי נלחמה נגד הכיבוש הגרמני. והוא עסק שם כעובד, כמנהל עבודה. הוא היה חופשי, ניגש, הולך הביתה למשפחה שלו הפולני, ובא לעבוד כמנהל עבודה במחלקה, איפה שדוד שלזינגר הזה עבד. הם התחברו 9 אנשים. דוד שלזינגר מבין 9, אמר למנהל העבודה שלו הפולני, שקראו לו בוז'ק, ואמר לו, שמע, יש לנו כסף, במה אנחנו יכולים לעזור לך לטובת המחתרת הפולנית, על מנת שאתה תעזור לנו להתחבא מחוץ לגטו. אז הוא אמר, דיסקסו ביניהם את העניין הזה, וסגרו על עסקה, נתנו לו 250,000 זלוטי, בדולרים. הפולני הזה הלך והגיע למחתרת הפולנית, והם קנו איזה וילה במקום שנקרא סטרדום, זה היה דרום העיר. התוכנית הייתה שהם חופרים בור תת-קרקעי בתוך הסלון של הבית, על מנת ששם הם יוכלו להחביא את הנשק לטובת המחתרת הפולנית, שהם היו משיגים. ושם היו אמורים להיות ההורים שלי ועוד 7 אנשים להתחבא. וכך היה, אבל שבוע ושבועיים הם התחילו לחפור את הבור הזה, את החדר התת-קרקעי הזה, והעבודה לא התקדמה, הזמן עובר והעבודה לא מתקדמת. אבא שלי ניגש לבוז'ק ואומר לו, מה קורה כאן? למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? אולי אני אבוא לעזור לכם לחפור. והוא החליט שהוא ואמא שלי, כלומר את אשתו, אבא שלי עם העגלה, לקח את אשתו, את אמא שלי, בין הרהיטים שהיו על העגלה, הרביע אותה והבריח אותה החוצה מהגטו, והגיע למסתור הזה של הבית, איפה שקנו המחתרת הפולנית, והם עזרו לו לחפור את המרתף התת-קרקעי הזה, משך של עוד 3 שבועות בערך, כאשר בלילות הם היו בעליית הגג של הבית הזה, ושגמרו לחפור, התחילו להוציא אחד אחד, איך הם ברחו כל 7 האחרים מהגטו, אני לא יודע, אבל הם הגיעו כולם, והגיעו למרתף התת-קרקעי הזה, בסטרדום, כאשר מסביבם, בתוך המרתף הזה, מלא נשק. החיים בבור, דוד שלי כינה את הבור הזה קבר, בעדות שהוא כתב, לא היו פשוטים.
הנשק היה מגיע לשם מדי כמה ימים, היה נגיע לשם הנשק. אבל אותו זוג פולני שגר בבית הזה, שזה לא היה בית שלו בעצם, אבל הוא גר בשביל לשמור על המקום, לא רצה שעוד אנשי מחתרת שבאים ומביאים נשקים, ידעו שיש שם 9 יהודים. אז כל פעם שהיה מגיע מישהו עם רובה או עם תחמושת בשביל להחביא את זה במסתור, הם היו צריכים להיות בשקט, 9, ומדי פעם הם היו צריכים לפתוח את הדלת, אותם הפולנים, בשביל להכניס את הנשק עם אלה שהביאו, אבל הם היו רואים אותם. אז מה שהם עשו בתחכום, הם בנו בתוך המרתף התת-קרקעי הזה, הם בנו חור נוסף. בתוך הקיר, קיר אדמה, הכל 4 קירות אדמה. אדמה לחה רטובה, הרי פולין כל הזמן, המים שם מאוד היו, האדמה הייתה מאוד מאוד רטובה, אבל הם בנו, חצבו בתוך הקיר, עובי, גובה כזה, אמא שלי אמרה שחצי מטר, ברוחב של 2 מטר, מין נישה כזו בתוך הקיר, שאם מישהו יבוא, הם ייכנסו בשכיבה לתוך הנישה הזאת, בתוך הקיר, והם ימשכו ארון מדפים כאלה של הנשק, הם משכו בשביל לסתום את הפתח הזה. ניסו כל פעם להדליק נר שנתנו להם עם גפרור, הגפרור לא היה נדלק, כי היה חוסר חמצן, הנר תמיד היה, לא היה להם חמצן כמעט שם. האוכל שהם קיבלו, הם קיבלו אותו ממש במסורה. אחרי חודשיים בערך של שהות שם, הגרמנים התחילו להגיע לאזור ולהתחיל לחפש יהודים שמתחבאים. והם מאוד מאוד חששו, הפולנים האלה. אז הם אמרו, אנחנו חייבים איכשהו להיפטר מהיהודים האלה. ואיך אנחנו ניפטר מהם? אז הם הציעו להם, אולי תעברו למקום אחר. וה9 תכף הבינו שמשהו לא טוב הולך להיות פה, והם אמרו להם, אנחנו לא עוזבים פה, אנחנו נשארים פה. למה הם אמרו את זה? הם לא פחדו בכלל, מכיוון שהיה להם את הנשק. אם אתם רוצים לקחת אותנו, אנחנו נהרוג אתכם. עכשיו, הפולנים עצמם פחדו, כי אם באמת הם ילחצו על ירייה, הירייה תשמע. ברגע שתשמע, אחד השכנים יבוא ויגלו. עכשיו, איך נפטרים מהם? הפולנים חשבו, ואיך נפטרים מהם? אמרו, אז הם עשו פעולת הרעלה. יום אחד הם קיבלו לשתות אוכל ושתייה. אמא שלי שותה את הקפה, מה זה קפה? קפה מים שחורים. וגיסתה, אחותה, אשתו של אח שלה, שותה, והיא התחילה פתאום להתעבר בעיניים, ואמא שלי גם הרגישה שהיא מאבדת את הראייה, והיא אמרה להם, תפסיקו לאכול ולשתות, כנראה הם נותנים לנו רעל. אמא שקראה לזה סם, הם נותנים לנו סם, רעל. והם הפסיקו לאכול, והם לא התלוננו כלום בפני בעלי הבית הזה, הם עשו את עצמם כטיפשים, כלא מבינים. אז הם אמרו לגברת, תראי, האוכל שנתת לנו הוא לא כל כך טעים, אולי אנחנו נבשל לבד את האוכל, אולי אנחנו נעשה לבד, תני לנו את התפוח אדמה, אנחנו נבשל אותו לבד. בלילה שאנחנו נצא החוצה מהמטבח ונעשה את האוכל לבד. הם לא רצו לתת, הייתה מין מלחמה פסיכולוגית ביניהם לבין הפולנים, איך לשרוד, אבל תוך כדי שהם היו שם, הם הבינו שזה לא המקום שלנו, אנחנו חייבים לצאת מפה וכמה שיותר מהר. אבא שלי החליט לצאת ולחפש מישהו שאולי יהיה מוכן לאחסן אותם, את כל ה9 אצלו. עברו 24 שעות, אבא שלי לא חוזר. אמא שלי מתה מדאגה, מה קורה? איפה אולי תפסו אותו הגרמנים? מה? באמת, אבא שלי חזר אחרי יומיים בערך, ואמר, לא היו מוכנים לקחת אותנו. הם פחדו, הם נתנו לי להישאר עוד לילה שם, כי הם לא רצו שאני אחזור באותו ערב, נתנו לי משהו לאכול, וחזרתי למחרת בלילה, הוא חזר אחרי 48 שעות, והניסיון לא צלח, וככה עוד מישהו מה9 אמר, אני אלך, הוא יצא, אחרי 3 שעות הוא חזר חזרה, הוא אמר, מלא גרמנים מסתובבים בסביבה, אני לא יכול ללכת לחפש, הוא חזר חזרה. עד שמשפחת שטרנברג, הם היו 2 אחים
אבא שלהם הייתה חנות לדגים. הם אמרו, שני אחים, אולי אנחנו נלך, נחפש את אותו דייג שמביא את הדגים, את הסחורה, לחנות של אבא שלי, אולי נלך לחפש אותו והוא ייקח אותנו. נתנו להם סרבלי עבודה, כמו פועלים שהולכים לעבוד, פולנים שהולכים לעבודה. הם היו ממש, אמא שלי אמרה, הם נראו כמו, לא מוזלמנים, אבל מאוד מאוד רזים, חיוורים לחלוטין, אבל הם הלכו עם ארגז כלים, והתחילו ללכת לכיוון מירוב. מירוב זה הכפר ששם גר הדייג. איפה הוא גר הדייג, הם לא ידעו. אבל זה סדר גודל של בין 5 ל7 קילומטר הליכה. והם התחילו ללכת, הזוג, שני האחים האלה הולכים, ולפני שהם יצאו, הם החליטו ביניהם כל 9, הם הרי נדרו נדר שאנחנו 9, מההתחלה עד הסוף, לטוב ולרעה. למה? והם תמיד אמרו, אנחנו 9, 9 זה כוח. כל אחד בפני עצמו לא ישרוד, רק אם אנחנו נהיה ביחד כל 9, לאורך כל הדרך, רק ככה אנחנו נצליח לשרוד. אז הם אמרו כל 9, אנחנו יוצאים 2 עכשיו, ואנחנו נקבע בינינו סיסמה. אם אנחנו נמצא את אותה משפחת קונרסקי, הוא אמור להגיע אליכם לאסוף אתכם, זה היה התוכנית, אבל הוא אמור להגיד את הסיסמה שאנחנו נקבע בינינו, על מנת שתדעו שאכן זה האיש, ולא איזה מישהו שפולנים או גרמנים תפסו אותם בדרך והצליחו להוציא מהם אינפורמציה. כן, אתם מאיפה באתם? אנחנו באנו מהמחתרת הפולנית ברחוב זה וזה בסטרדום. אז הסיסמה היא הייתה הקוד המזהה ביותר, שאכן זה האיש שאמור להגיע. סיכמו ביניהם וזה היה בסדר. יצאו הזוג שטרנברג, שני האחים, הולכים, נכנסו לפאתי הכפר, איך שהם נכנסו בכניסה המיידית, עשרות של חבר'ה צעירים, צעקו ז'ידובים, ז'ידובקה, ז'ידובקה, יהודים הגיעו. וכל מלא צעירים באו ורצו להתנפל על השני יהודונים האלה. ביניהם היה בחור, אדק קונרסקי, אדוארד. הוא היה הדייג. הוא זיהה את הילדים האלה. הם לא היו ילדים, הם היו כבר, אני רוצה שתבין, הם היו לא ילדים, הם היו בני 30. הם היו בני גילך. והוא ניגש אדק, תופס את שני החבר'ה הצעירים האלה, את שני השטרנברגים האלה, ואומר לכל 30 החבר'ה האחרים, תחזרו, זה בסדר. אני כבר אטפל בהם, אני אקח אותם ליער ואני אהרוג אותם. הוא לקח אותם פה בצוואר והוביל אותם, כולם חזרו לבתים, והוא הוביל אותם באמת ליער. הוביל אותם ליער, ואמר להם, אתם נשארי פה עד חצות, עד 12 בלילה, אני ב-12 בלילה בא ואוסף אתכם ומביא אותי אליי הביתה. זה היה בעצם, זה לא היה אדוארד קונרסקי, זה היה אח של אדוארד קונרסקי, זה היה ליאון קונרסקי. הליאון הזה, הוא בא באמת ב-12 בלילה, לקח אותם והביא אותם אליו הביתה. הביא אותם אליו הביתה והם אמרו לו, אתה מוכן להחביא אותנו פה אצלך וכולי, אנחנו באנו. הוא אמר, כן, אין בעיה, אבל הם אמרו, יש בעיה אחת. אנחנו עוד 7. אנחנו לא רק שנינו, אנחנו עוד 7 חברים שלנו. אם אתה לא תיקח אותם, אנחנו עוזבים. אז הוא אמר, אין לי בעיה, אני מוכן לקחת אתכם, אבל זה לא אני שיקח אתכם. מי שיקח אתכם זה אח שלי, שהוא גר בתוך הכפר יותר בפנימה, כי פה מאחורי הבית שלי ישנה עמדה של הצבא האוקראיני, ואני פוחד שהם יכולים לבוא מדי פעם לבית ויגלו אתכם, ובמיוחד גם אשתו, גם פחדה, הילדים מבבית, והיא מאוד פחדה בקטע הזה. הוא העביר אותם לאח שלו, לאדק קונרסקי, שם אותם בעליית הגג, והם כתבו פתק, הגענו למשפחת שטרנברג, הבן אדם שמגיע אליכם קוראים לו אדוארד קונרסקי, הוא יבוא ואמור לאסוף אתכם. אותו אדק לקח את המכתב והלך. הם אמרו לו איפה בסטרדום, הוא הגיע, דופק בדלת, פתחו המחתרת, האנשים שגרו בבית, איפה שהמרתף שהיה, ושאלו מי אתה, אז הוא אומר, אני באתי לקחת אנשים וזה, והוא לא אמר את מילת המפתח. האם זה הוא או לא הוא? מה עושים? לצאת ולהיחשף ולהגיד, זה אתה או לא אתה?
אז דוד שלזינגר היה בחור אופטימי, והוא אמר, אין לנו שום ברירה, אנחנו חייבים. אם לא הוא, אז אנחנו נמות גם ככה. הוא יצא עם אבא שלי, נדמה לי, או עם ליאון, פתחו את הדלת, יצא החוצה, והם שאלו אותו, מי אצלך? תחקרו אותו קצת? ודוד שלזינגר אמר, אנחנו חייבים לקחת את הסיכון, אנחנו נלך איתו. והוא לקח את אשתו של שטרנברג, האחת שנשארה, והחזיר אותה לשם, לכפר, למירוף. אחרי יומיים שלושה הוא לקח עוד זוג, את שלזינגר, אחר כך הוא לקח את אמא שלי, את כל הארבעה נדמה לי, אבא שלי ואמא שלי ואח של אמא שלי ואשתו. אבל ליאון, אח של אמא שלי, לקח אותו בכיס גם גרזן. אולי זה לא הוא, אנחנו לא בטוחים. אז הוא לקח איתו גרזן בבגדים, ואמרתי, אמא, איך הלכתם? אז היא אמרה, אנחנו יצאנו, בקושי הלכנו בין העצים, בין יער כזה, ועדק התחיל ללכת מהר, ולא היה לנו כוח ללכת. הוא רץ, ואנחנו צועקים לו, הלו, קורנרסקי, תלך לאט יותר, והוא ממשיך ללכת. אז ליאון היה פחד מאוד, אח של אמא, והוא אמר, אם הוא יבוא, תדעו לכם, יש לי גרזן, אל תדאגו, אני כבר אתנפל עליו. והוא הולך והם צועקים לו, ואז הוא פתאום ראה שהוא מתרחק, אז הוא חיכה, והם שאלו אותו, אל תלך כל כך מהר, אנחנו לא, אז הוא אומר, לא, יש לי בעיית שמיעה, אני לא שומע. הוא היה קצת כבד שמיעה, אז הוא לא שמע אותם צועקים לו, או שהצעקות שלהם היו כל כך חלשים, כי הם היו חלשים עצמם. והוא הכניס אותם לכפר, והוא העלה אותם לגג, והם כולם התאחדו, וזו הייתה שמחה מאוד גדולה. אחרי חודשיים שלושה שהם היו בגג של הבית של עדק ואשתו, החברה שלו, בא עדק ואמר, אני חייב להעביר אתכם מהבית הזה. הם ישר קיבלו חרדה, מה זאת אומרת להעביר אתכם? אני רוצה להעביר אתכם לבית של אחותי. הבית של אחותי יש לו תנאים הרבה יותר טובים מהבית הזה. אז הם שאלו, אבל אחותך היא יודעת, אל תדאגו, הם יודעים, כל המשפחה שלנו יודעים, המטרה שלנו זה לעזור לכם. יום אחד אמא שלי חלתה, כלומר קיבלה חום מאוד גבוה, שהיא הייתה כבר חצי מאולפת כזאת. אבא שלי היה נותן לה לפה את האוכל, עד כדי כך לא היה לה כוח לאכול. את המעט אוכל שהיה להם ביד, אני יודע, תלחת, לא יודע מה זה היה בדיוק. והיא מרגישה שהיא אוכלת, והיא רואה שכולם גמרו לאכול. ואבא שלי עוד מאכיל אותה, ממשיך להאכיל אותה. ואז היא אומרת לי, היא שואלת, וודק, למה אני כל הזמן כל כך אוכלת הרבה? מאיפה יש כל כך הרבה אוכל פתאום? אז היא קלטה שאבא שלי ויתר על המנת אוכל שלו, היומית הזאת, והוא נתן לה על חשבונו כביכול. היא אמרה, איזה אבא היה לך? איך הוא עשה לי טוב? ותמיד היה להם קר. היה להם קר מאוד, אבל אז היה בדיוק יום שהיה קר אפילו, קר מאוד. עכשיו, היא תיארה לי שהיה קר מאוד, היה כל כך קר, שאפילו העיניים שלי קפאו. היה לי דמעות כאלה, והריסים שלי קפאו. וכשהלכתי לעשות פיפי בסיר, הוא כמעט קפא לנו. הכל היה קפוא, האוזניים, הכל היה העיניים. היא אומרת לי, משה, אתה יודע? היה פעם אחת אפילו מזג האוויר היה כל כך קר, שעדק בא וציין לנו שהיום יש מינוס 38 מעלות. אז איך אתם... משה, אתה יודע מה אנחנו עשינו? כך היא אומרת. אתה יודע מה אנחנו עשינו? היינו 9 אנשים, שכבנו אחד על השני, התחבקנו, ושמנו עלינו את הקש, וזה סמרטוט שהוא נתן לנו לשכב עליו, וחיכינו עד שקצת התעדו הטמפרטורה, וכך התחממנו אחד עם השני. אמרתי, היה לכם כיף, הייתם קומונה יחד, וזה. אמרתי, משה, איזה כיף. אם היו יושבים בגג, חסר מעש, פשוט חסר מעש. בשביל, שוב פעם, לראות את העולם, לנשום קצת אוויר, הם היו צריכים לראות דרך בבית החדש, כביכול, השני שהם היו, הם היו צריכים דרך חרך מאוד קטן, בגודל של 20 על 30 סנטים, להציץ החוצה, היו צריכים לשכב על הרצפה, ולהסתכל החוצה, ואמא שלי פעם אמרה,
פעם ראיתי כלב עובר מצד אחד לצד שני, זה מה שהייתי רואה דרך החריץ הקטן, ושאלתי את עצמי תמיד, איך הכלב הזה יכול להיות חופשי כל כך ולהסתובב, ואני פה, בתוך הכלא הזה, נמצאת בגג ולא יכולה להסתובב חופשי. המחשבות האלה של איך אנחנו כלואים ואנחנו סגורים, ואחרים חופשיים, כל זה בשביל לשרוד. למה, רצינו לחיות, היא אמרה, רצינו לחיות, מאוד רצינו לחיות. היה לנו טוב ורצינו שימשיך להיות טוב. לא רצינו שנגמור ככה את החיים בצורה כזאת. יום אחד הגיעו שני אוקראינים, הגיעו עם נשקים, נכנסו לחצר, יצאה החוצה מרמרקה, אחותו של אדק. הילדים לא היו בבית, הקטנים. מבקשים ממנה, האוקראינים, אנחנו רוצים את הפרה שלך. הייתה להם בחצר פרה אחת, שהייתה חולבת אותם ועושה מהם חלב וגבינות, והייתה פרה. והם רצו את הפרה. למה? כי לקראת סוף המלחמה, אספקת המזון לצבא הגרמני והאוקראינים שעזרו להם שם, לא הגיע להם אספקת מזון טובה, אז הם נכנסו לכפרים לשדוד אוכל מהכפריים. אז הם רצו את הפרה שיהיה לידם בעמדה איפה שנמצאים. והיא התחילה לצעוק עליהם, פתאום אתם לוקחים ממני את הפרה, זה הפרנסה שלי, זה החיים שלי. אבל הם לא התייחסו אליה, פשוט לקחו את הפרה, ויצאו מהחצר והתחילו ללכת. 10 דקות אחרי זה הם חוזרים עם הפרה, והם אומרים לה, הפרה זה בסדר, אבל אנחנו רוצים גם קצת אוכל בשביל הפרה. ואיפה התבן איפה האוכל של הפרה? נמצא החציר? גם בחוץ, אבל גם בגג. רוב האוכל היה בגג. התבן זה היה המצע שההורים שלי וכל 9 היו שוכבים עליו בגג. אז הוא אמר, אני עולה לגג לקחת קצת אוכל לפרות, לפרה. הוא לוקח את הסולם, מתוך הבית, הסולם, הפתח היה בתוך הבית מהמטבח, מניח אותו, ועולה שלב ראשון, עולה שלב שני, והמחשבות, ההורים שלי, כל 9 למטה שמעו, יודעים מה הולך לקרות. היא למטה, מרמרקה הפולניה, עומדת, מה המחשבות שלה בראש עוברות, אותה העשירית השנייה, שהוא עולה על השלב, הוא עולה על השלב השני, והיא אומרת, הנה, השלב השלישי הוא כבר למעלה, והוא רואה את היהודים. ואז היא עשתה מעשה. תפסה את האוקראיני השני היה למטה, ליד, תפסה את האוקראיני שהיה בשלב השני של הסולם, משכה אותו, והתחילה לצחוק. בוא נלך, והיא משכה אותו, והתחילה להוריד את הבגדים, משכה אותו לחדר השינה, השקטה אותם בוודקה, היא שיקרה אותם מהמילה בשחרות, הם יצאו מאושרים, שיקורים, השאירו את הפרה והלכו לדרכם. ואני אמרתי, אמא, ומה היא עשתה אחר כך? היא עלתה לסולם ואמרה לנו, אתם יכולים להמשיך להישאר. וככה הם נשארו עוד יותר משנה בעליית גג. 17 לינואר 45, אדק עולה לגג ואומר, חברים, המלחמה הסתיימה, אתם יכולים לרדת. אוקיי, צריכים לרדת. לא הצליחו לרדת, הרגליים לא נשאו אותם. אמא שלי אמרה שפשוט השרירים לא עבדו כל כך הרבה זמן. הם היו בגג, והיה להם באמת, הירידה מהגג, אמא שלי אמרה שהירידה הייתה מאוד מאוד קשה. ומה עשיתם עליי? התחבקנו עם אדק, אמרנו לו תודה רבה, ככה בפשטות. והלכנו, כך היא אמרה, והלכנו, והגענו לעיר, וראינו את הגטו הגדול, ובלגן, וככה זה נגמר מבחינתם. כשהגיעו לאזור המגורים שלהם, הגיעו לבית של איפה בית חרושת, איפה שמשפחת דוריסטה גרו, עלו למעלה, כל השכנים, כולם פולנים, כולם השתלטו על כל הדירות שלהם. והם אמרו, אין לנו איפה להיות. אז הם הלכו לבית חרושת של
אבא שלי, של הנגריה, שהיה מחוץ לגטו. אז הקומה למטה הייתה נגריה, נשארה כמחסן של רהיטים כזה, של נגריה. אבל בקומה למעלה, קומת המגורים, לא השתלטו שם על הדירה הזאת פולנים, אבל היו שם כמה חבר'ה רוסים. הרי הרוסים כבשו את פולין וכבשו את העיר, ושחררו את העיר מהגרמנים. אבל היו שם, היה רוסי אחד, אמא אומרת, שהוא היה די שיכור. הוא אמר, מה אתם עושים פה? אז הם אמרו, זה הבית שלנו, והם הגיעו אותו להסדר. אתה תגור בחדר אחד, ואנחנו כולנו נגור בחדר אחר. וככה הם חיו כמה חודשיים, 3. הם נפרדו, כל 9 נפרדו. אמא ואבא שלי ולאון היו בבית של אבא שלי, של אבא שלו, והאחרים הלכו לדרכם. ומשם הם החליטו, שמעו שיש כל מיני פוגרומים בפולין. אז אחרי 3-4 חודשים אמרו, אנחנו לא יכולים לחיות פה יותר. והם נאלצו ללכת למחנה עקורים בגרמניה, ובגרמניה הם היו כשנה במחנה עקורים. לקראת הסוף, אחותי נולדה שמה, במחנה העקורים הזה. אז אחותי נולדה במחנה עקורים בגרמניה, בבד רייכנהל. זה ממש גובל עם הגבול האוסטרי, כאשר למעלה, מסתכלים על ההר למעלה, שם היה קן הנשרים של היטלר. ושם הם נולדו בצריפים האלה. בתעסוקה היומיומית במחנה עקורים, אמא שהייתה מתעסקת עם העגלה ועם כל החברות שלה, שנולדו להם שם כמה ילדים גם כן, ואבא שהיה סוחר בבדים. הוא היה נוסע באוסטריה לכל מיני עיירות. אמא שלי אמרה, אני לא יודעת איך הוא היה עושה את זה, אבל הוא היה קונה בד ומוכר את הבדים. ככה, זו הייתה התעסוקה שלו בזמן שהוא אותו במחנה עקורים. והם היו צריכים לעבור משם, להחליט לאן ללכת, מה עושים. אז הם החליטו ללכת למשפחה, המשפחה שנשארה להם בצרפת. הרי בשביל להגיע ממדינה למדינה, אחרי המלחמה, הם היו צריכים דרכונים או ויזה לצאת מהמקום, או תעודות. לא היה להם כלום. היה להם רק אישור שהם שהו במחנה עקורים בבד רייכנהל בגרמניה. אז זה שהיה איש הקשר, שהיה להם איש הקשר, מאחר כזה, שהיה מוביל אנשים. הוא אמר לאמא שלי, יש לך את התינוקת ביד, היא בת חודשיים, את תיסעי ברכבת ותעשי דבר כזה, שיבוא קונדוקטור או המבקר, אם יש לך דרכונים או תעודות, את תעשי דבר, תקומי ותתחילי לדבר איתו, ותצבטי את הישבן, את הטוסיק של הבת שלך, התינוקת, עד כדי כך שהיא תבכה. שאלה למה? כי הצרפתים, זה רכבת שנסעה לצרפת, ובמעבר הגבול לצרפת, עולים אנשי המשטרה הצרפתית. הצרפתים לא אוהבים ילדים קטנים בוכים, כך הוא אמר לה. ואכן כך היה. מגיע זה, אמא שלי נעמדת, הוא שואל אותה בצרפתית משהו, ואמא שלי לא יודעת מה לענות לו. היא צובטת את אחותי הקטנה, היא צובטת אותה חזק מאוד, והיא התחילה לצרוח. אז אמא אומרת, השוטר הצרפתי אמר, אוללה, תעברי, וכך, זה הסיפור של אמא שככה הצליחה להגיע לפריז, בקטע הזה, בלי שום תעודות וכו'. אבא שכמה חודשים אחרי זה הגיע. אחר כך שהם הגיעו לצרפת והגיעו לישראל. אחותי גדלה, בגרה, הדסה על שם אמו של אבא שלי שנפטרה שהייתה צעירה, אחרי שאבא שלי נולד. הם חיו שנה בצרפת, חיו בפריז שנה, והם צריכים להחליט אם לנסוע לארץ ישראל או לאמריקה. כי הרבה יהודים נסעו לאמריקה או לפלסטינה. עכשיו, בפלסטינה הכי טוב. למה? כי בפלסטינה יש לה אח, שבגיל 16 עלה לישראל. לפלסטינה זה היה עוד, ב-47. אז האח שלה, בחיפה, הלך למוכתר של הר הכרמל, ויש לי עדיין, יש לי את התעודות, כל המסמכים. הוא הלך למוכתר של הר הכרמל, ונתן לו בקשיש, נתן לו שוחד. והוא כתב אישור. לכל מען דווי, לכל מעוניין, החבר, הבן אדם הופמן זה וולקו, נולד בעיר צפת בשנת 1914, נסע לפולין לבקר את משפחתו,
ונתקע במלחמה, עד סוף המלחמה בפולין. אבקש מהרשויות להכניסו לארץ ישראל, למקום הולדתו. וזה היה אישור הוכחה שאבא שלי בעצם פלסטינאי, יליד פלסטין. הוא לקח אונייה מצרפת, הגיע לנמל חיפה, באוניית תיירים, הוא ירד, ביקשו ממנו תעודה, אין לו שום פספורט, שום דבר, אבל הוא מביא את המכתב, נתנו לו להיכנס חופשי, ודוד שלי, אח של אמא שלי, חיכה לו והלינו אותו אצלו בבית. חודשיים או 3. אבל טוב, איך מביאים את אמא שלי עכשיו? פליטים, מגרשים אותה מהארץ. אמא שלי עלתה על אונייה, איחוד משפחות, אבא שלי ביקש איחוד משפחות, אז הביאו אותו, היא נכנסה כמתאחדת עם הבעל שלה. איפה אנחנו נגור? איפה אנחנו נחיה? נכון, יש לנו חופש, אנחנו כבר במדינה, אבל אין לנו כלום. פשוט באנו בלי כלום, אנחנו ככה, אנחנו תלויים רק באח שלי שהוא יחסן אותו בבת גלים. אז לאח של אמא שלי היה מפעל לגלידה. כי הוא למד את עשיית ממתקים וגלידות וזה, פחות או יותר, אז הוא עשה מפעל לגלידה בחיפה, במפרץ בחיפה. הוא בנה מפעל בשנות ה-30, ה-40 אפילו. והוא הציע לאמא שלי ולאבא שלי, בואו תעבדו אצלי במפעל, ואתם תגורו בכפר עטה, ליד חיפה, זה היה כפר עטה, היום קריית עטה קוראים לזה. וזה יהיה קרוב, אז תוכלו לעבוד, יהיה לכם גם פרנסה. אבל עד שזה התבצע, אבא שלי בינתיים עבד בעיר התחתית בחיפה, בבית חרושת למה? בית חרושת לסוכריות, כי זה היה המומחיות שלהם, סוכריות ודברים כאלה. אז הוא עבד, היה מפעל קטן ברחוב נצרת בחיפה, בעיר התחתית, ושם הוא עבד, ושם, עד שהם עברו לכפר עטה, הם גרו במפעל הזה, היה שם מחסן, שהם הכשירו את זה לבית המגורים שלהם. שם הם חיו 3-4 חודשים, עם אחותי הקטנה. אמא שלי אומרת, פעם בשבוע הייתי הולכת לשוק הטורקי למטה בעיר, אצל הערבים, קונה עוף, ומבשלת על פתיליה עוף פעם בשבוע. ואבא שלך היה נוסע מדי פעם לתל אביב, בשביל להביא כל מיני דברים בלי כסף, שהוא היה מקבל מחברים שהגיעו לפניו מצ'נסלחוב. הם היו קבוצות כאלה שהכירו אחד את השני מהעיר. אז הוא היה מביא סמיכות ודברים כאלה. מתל אביב הוא היה מביא את זה לחיפה, שיהיה להם להתכסות. וכך הם חיו. אבל היא אמרה, אבל היה לנו טוב. היינו יושבים בפתח של הבית חרושת, יום שבת היה שקט. ככה הייתי, זה התחושות שהיה להם שם שקט, עד שהם עברו לכפר עטה. זה מה שידוע לי על הקטע המשפחתי, פה החיים בארץ. אחר כך הם עברו לגור בחיפה, שם ליד המושבה הגרמנית, שם אני גם נולדתי, בכפר עטה. התחתנתי עם רונית, נולדו לי 3 ילדים. מתופת, נהייתה משפחה. זהו. אני מסתכל עלייך, אני בוכה. הדבר הכי חשוב שלהם היה, זה משפחה. אבא שלי תמיד אמר, ביידיש תמיד הוא היה אומר לי, זה דארפט זן המנש. ילד, בן אדם צריך להיות בן אדם. לא חשוב איזה תעודה תביא, הוא תמיד רצה שאני אביא תעודה טובה. לא תמיד הבאתי תעודות טובות, אבל תמיד הנקודה הכי חשובה הייתה לו, זן המנש, כאילו, תהיה בן אדם. עצם העובדה שאני חוקר במרכאות או מתעניין בנושא הזה, זה מראה כמה שהמשפחה חשובה לי. הרבה פעמים אני יושב, באים לפה הנכדים ואני יושב ככה, אני לא מתערב, אני רק מסתכל. ואני כל הזמן, אתה יודע מה? אני אגיד לך. הסיפור של השואה זה דבר שהולך איתי לכל מקום. לכל מקום בהמשך החיים שלי. כל דבר מזכיר לי כאילו אני הייתי שם. אני לא עושה את זה מתוך היגיון. אני לא עושה את זה מתוך מחשבה שצריך לעשות את זה. אני עושה את זה כי אני מרגיש שאני צריך לעשות את זה. אני פשוט, זה בתוכי, זה... לא יודע להסביר למה. כל הזמן ראיתי את אבא שלי הולך. זה קשה לי, די. אני הולך ואני רואה אותו. אני מרגיש שאני נוגע בו ככה. אני רוצה להפיץ את זה.
בגלל זה אני רוצה לעשות סרט. אני רוצה לעשות סרט הוליוודי מזה. כי אני חושב שיש איזה טעם. זה יכול להראות לעולם לא את אושוויץ הגדול, טרבלינקה ו6 מיליון, את הפרט הקטן, את האיש הקטן. איך הוא שרד 6 שנים ככה, 5 שנים. זה לא את מה שאנחנו לומדים בבית ספר. פה 6 מיליון, פה 400,000 נרצחו, פה קבר אחים. זה הכל היה שם. אבל מנקודת מבט של האיש הקטן. לא של ההיסטוריה בגדול. זה חשוב לי, ככה אני מרגיש.